רבה. סמל ראשון אלרועי בן שטרית, זכרו לברכה, לוחם איסוף קרבי, נפל בקרב על בסיס נחל עוז. העיר בית שאן כולה נותרה המומה וכואבת מהיכרות אישית עם אלרועי וגם עם אביו שהיה ראש העיר. הוא מצטרף אלינו עכשיו. רפי בן שטרית, שלום לך. שלום ליטל, שלום. אנחנו משתתפים כמובן בצערכם הגדול. אנחנו מדברים על חודש מאז אותו היום הנוראי. ספר לנו קצת על אלרועי. אלרועי נולד לפני 20 שנים וכמה חודשים בבית שאן. למד כאן, גדל והתחנך כאן, אח לשלוש בנות, שלוש אחיות, בן רביעי שהוא בעצם בן יחיד. נער חם, חכם, מוכשר, חייכן, ביישן, כישרוני בצורה יוצאת דופן. אבדה מאוד מאוד גדולה, אז כאב עצום, חלל גדול. הלב שבור, אבל הרוח איתנה וחזקה. כשאני מניחה שככל שחולפים הימים, אנחנו כבר חודש מאז תחילת המלחמה הזו, אתה מקבל עוד ועוד פרטים על, על הבן, על איך, על איך הוא נחם, נפל באותו, באותו הקרב, כן. על נחל עוז. כן. אלרועי בעצם שירת כבלונאי תצפית בגדוד 414, בחיל הגנת הגבולות, במוצב נחל עוז. הוא עבר מסלול של לוחמים, טירונות של לוחמים, עם הכשרה יהודית בתחום של בלוני תצפית, והוא למעשה שהה במהלך החג, במהלך שמחת תורה, במוצב, יחד עם עוד ארבעה בלונאים, וממש נקלע לקרב, מה שנקרא, הם השיבו אש, לחמו בגבורה, מהידיעות שהגיעו אלינו ומתחקרים שנעשו, אנחנו יודעים בוודאות שהם נלחמו, אלרועי נלחם, הרג מחבלים, לחמו בגבורה ונפל מות גיבורים, כמו שאומרים. הם השיבו אש, נלחמו והרגו מחבלים בוודאות. היה שם קרב לא קל, הייתה שם עדיפות מספרית מאוד מאוד גדולה למחבלים שנכנסו לתוך המוצב ובעצם פשטו עליו, ו בסביבות השעה 7:50 בבוקר למעשה עבד איתם הקשר עם כל חמשת הבלונאים, כשהם נופלים, נלחמים יחד, כתף אל כתף, ונופלים כולם יחד. תגיד, רפי, אתה שמעת מאלרועי בנך בחודשים שקדמו למתקפה משהו על חשד שהתעורר בו? אנחנו שומעים את כל הסיפורים מהתצפיתניות ששירתו שם, שראו פעולות על הגדר. אלרועי היה משתף אותך בדברים שהוא היה רואה? אלרועי לא רצה להדיג אותנו. הוא אמר לנו שהוא משרת בנחל עוז. אני יודע מה זה נחל עוז, שירתנו בצבא, ואני בעצמי שירתי כקצין ביחידה הזאת, ואני מכיר היטב את הפעילות הזו. הוא לא שיתף אותנו, לא סיפר עד כמה מסוכן, כנראה לא רצה להדיג אותנו יותר מדי, אבל ידענו שהוא נמצא בקרבת עזה, ידענו שהוא נמצא בעוטף, הוא עבר לנחל עוז, למוצב נחל עוז רק לפני חודשיים, הוא שירת כמה חודשים במוצב אחר, שם הייתה איזושהי תקלה טכנית בבלון, ואז העביר אותו לנחל עוז. אני מעדיף לזכור את זה שהוא נלחם בגבורה, נפל על קידוש השם, על תקומת העם ועל הגנת המולדת. כל שאר התחקירים וכל המחדלים וכל הדברים האלה, עוד נגיע לזה. עכשיו צריך לנצח ולנצח את המערכה, צריך לחזק את צה"ל, את הממשלה, את המדינה, ולתת כוח ללוחמים. שם אנחנו עם תפילה לשובם של כל החטופים ולשלומם של כל חיילי צה"ל שיחזרו לשלום למשפחות שלהם. כן, אמן. איבדנו את היקר מכל, אבל אם עד לפני כמה שעות, כשהיו שואלים אותי מה שלומך, הייתי פשוט נעלם דום ובוהה באיזושהי נקודה בקיר, פשוט לא יודע מה להשיב לשאלה הזאת. אחרי שהבנתי הבוקר
קצת יותר פרטים, קיבלתי יותר פרטים על נסיבות הקרב, ועל כך שהוא נפל בקרב גבורה, פשוט נלחם והרג מחבלים וקידש שם שמיים ברבים. כשעכשיו שואלים אותי מה שלומך, אני אומר שאני אבא גאה. אני אבא גאה בלוחם שנפל כדי שכולנו נוכל לחיות כאן בשקט ובשלווה. ניטל צריך לזכור את זה. 350 חיילים שילמו בחייהם כדי שכולנו נוכל לחיות כאן בשלום ובשלווה, כדי שהמדינה הזאת תוכל להתקיים. המדינה הזאת מתקיימת בזכות הנופלים האלה. צריך לזכור את זה. אנחנו מזכירים סיפורי גבורה נפלאים ואדירים מהיישובים ומכל מה שקרה באותה שבת, בשבעה באוקטובר, אבל אנחנו צריכים לזכור גם את אותם מאות חיילים שספגו את מכת האש הראשונה במוצבים, בכיתות הכוננות ובבסיסים הצבאיים, ששם בעצם הגענו בגופם, חרפו את נפשם למות מות גיבורים, בואו, בלי קלישאות ובלי סיסמאות. כן. ממש כך. כן, ממש כך. וכמו שאתה אומר, במותם ציוו לנו את החיים. הבן שלך היה גיבור, רפי בן שטרית, תודה רבה לך על הרעיון הזה, ואנחנו כמובן משתתפים בצערכם. תודה ליטל, תודה לכם.